כשאהרון הכהן נפטר כתוב, ויראו כל העדה כי גבה אהרון. בא רבי שמעון בזוהר ואומר, אל תגידו ויראו כל העדה, אלא ויראו כל העדה. פחד. ירד פחד גדול לעולם. העם נכנס ונתקף בחרדה איומה ועצומה, ובאמת רבי שמעון בזוהר אומר שכשיש צדיק בעולם, אז הדין לא שורה בעולם. הצדיקים בעצם מבטלים את מידת הדין, הם מגנים על כל הדור. אז מה עושים עם הפחד הזה? מה עושים עם הבוקר הזה שהתעוררנו ועבד צדיק מן הארץ? התעוררנו בבוקר וכמה דמעות בבוקר שפכתי, הלב שלי לא יכל לשאת את זה, כי מה נעשה עכשיו? מה נעשה מעכשיו? אז באמת, העולם זה כבר לא אותו עולם. ואנחנו צריכים כולנו להתחזק, ממש לחזק את עצמנו. אתם יודעים מה קרה? הקדימו לנו את חודש אלול. אנחנו בערב ראש חודש אלול, וימים שהם ימי אבל על צדיק, חז"ל אומרים, זה כמו ימי כיפורים, ימים שמחפרים. אז אלול כבר כאן, ואלול זה שתי מילים, לא ולא. כל מה שכל השנה אתם עם הלא, לא, אני לא מסוגלת, אני לא יכולה, אני לא עושה שינוי בעצמי, אני לא יכול, אנחנו צריכים להבין שאת הכל צריך להפוך עכשיו ללא אחד גדול. הכל לכבוד השם, ולעשות לכבוד הקדוש ברוך הוא, ולחזק את עצמנו, ולהתקרב לקדוש ברוך הוא. זה זמן גדול של תשובה וחרטה, וזמן גדול להשתנות. מי שיש לו שכל, בימים האלה כשצדיק נפטר, הוא משאיר בעולם את כל המתנות שלו, את ההתמדה שלו, חכם שלו משאיר בעולם את ההתמדה העצומה שלו בתורה, את אהבת חברים, את הגדולה הזו, את העוצמה הזו, ואנחנו יכולים כולנו עכשיו פשוט לחטוף ולקחת מהעוצמה הגדולה הזו לחיים שלנו. אז ימים של אבל של צדיק הם ממש כמו ימי כיפורים, ימים שמחפרים, אבל למי זה מחפר? למי שיודע להוריד דמעות על צדיק, אני רוצה הרבה דמעות, ולמי שיודע לקחת מהמידות, התכונות והעוצמה של הצדיק. אז תדעו לכם שחכם שלום עכשיו הרבה הרבה יותר קרוב אלינו, אין את המחיצה של הגוף, אין את המחיצה הזו של לקבוע אצלו תור ולהגיע אליו, ועד שאפשר ממש לגעת ולקחת עוצמה וגדולה ובאמת לעשות. פעם הגיע איזה תלמיד חכם לחכם שלום, כשהוא היה צעיר, הוא פגש אותו באיזה כנס, ואז הוא בא אליו ואמר לו, רבי ברכה, תברך אותי. אמר לו חכם שלום, מה נברך אותך? אז הוא אומר לו, תברך אותי שאני אזכה להיות תלמיד חכם גדול. אמר לו חכם שלום, נברך אותך? אתה בשביל זה צריך ברכה? לך תלמד! וזה כזה מסר גדול בשבילנו. אנחנו בדור כל כך יתום, אנחנו כל היום רצים לבקש ברכות מכאן ומכאן, שיברכו אותנו. בא חכם שלום ואומר לנו, תעשו, אתם תעשו, אתם תצליחו. אתה רוצה להיות תלמיד חכם? תשב, תלמד. את רוצה להיות צנועה? תתחילי לעשות. את רוצה להתחזק? תתחילי לעשות. אומר החכם שלום, משאיר לנו כאן מסר כזה גדול בעולם, לקום ולהתחיל ולעשות. אז חכם שלום נפטר בגיל 91. 91 בגימטריה זה מלאך. איך אפשר לזכות להיות מלאך בעולם הזה? מלאך אפשר לזכות להיות כשזוכרים שאנחנו בשליחות. צריך להבין שכולנו באמת בעולם הזה מלאכים בשליחות. אבל מי שזוכה באמת להיות מלאך אמיתי, לפרוס כנפיים, לעוף ולהגיע גבוה, זה מי שזוכר שהוא בשליחות. חכם שלום לרגע אחד לא שכח שהוא נמצא בשליחות תורה ועוד תורה, ולא בזבז לרגע את הזמן. ו-91 בגימטריה זה אמן. זה אל מלך נאמן. זה נאמן עליי שכל מה שהקדוש ברוך הוא מעביר אותי זה לטובה. ואמן זה אני מוסר את נפשי. למסור את הנפש, למסור את הנפש כדי להצליח, למסור את הנפש לכבוד בורא עולם. ומספרים על חכם שלום, תראו איזה אמן גדול, כשבאו ובישרו לו שאשתו הצדקנית, הרבנית יעל, נפטרה, הוא עצם את העיניים, ואז פקח אותם וברך, ברוך דיין האמת. ידע לקבל את הבשורה הזו ולהבין שזה הכל, הכל מאיתו התברך. אז אנחנו ערב ראש חודש אלול, ואלול זה חודש של שלום, חודש של שלום עם הקדוש ברוך הוא, חודש של להתקרב לבורא עולם, להתחבר לבורא עולם, ולזכור שאלול זה לא ולא. כל מה שכל השנה היינו בלא, לא, לא, אנחנו עכשיו את הידיים למעלה, לא לכבוד השם התברך, לחזק את עצמנו. אני חושבת שזאת טלטלה גדולה לעם ישראל. אני רוצה באמת שכולנו נתחזק, נקבל קבלות, ובעזרת השם ירצון שנזכה לגאולה שלמה בקרוב ממש.
אמן ואמן לכל עם ישראל, תנוחמו מן השמיים, ויראתו שנזכה להפיק מהזמן הזה את התועלת, כמו שאומרים, ללבבות שלנו, לחטוף ולקחת לעצמנו זכויות להתחזק ולעלות, אמן ואמן.